נעים מאוד, אנחנו אריה ואובי רז, היוצרים של תוכנית הליווי האינטרנטית מהפרעת קשב להצלחה בחיים. ובווידאו הזה אנחנו עומדים לחשוף לפניכם את כל מה שאתם צריכים לדעת על התוכנית המקיפה בישראל להצלחה עם ילדי הקשב והריכוז שלכם, שמתואמת במיוחד להורים כמוכם הרוצים לאפשר לילד שלכם חיים מלאים, מאושרים, מלאי ביטחון ומימוש עצמי. אבל לפני שנתחיל, זה הזמן להיות כנים. האם ילדכם סובל מהפרעת הקשב והריכוז שלו? האם ילדכם מתוסכל, כועס ומתפרץ ללא שליטה? האם אתם מרגישים שאתם רוצים לעזור לילד שלכם ולא תמיד יודעים איך? אם התשובה היא כן, יש לנו חדשות טובות עבורכם. אתם יכולים לשנות את זה. אתם יכולים לעזור לילד שלכם לנהל את הפרעת הקשב והריכוז שלו, ושהיא תפסיק לנהל אותו. אתם יכולים לחיות בבית חיים שקטים ומאורגנים יותר. איך אנחנו יודעים את זה? כי עד היום ליווינו בתהליך אימון מאות ילדים והורים, איך לחיות עם הקשב וריכוז, איך להתנהל עמו, איך ליצור מציאות אחרת, מציאות שבה החיים רגועים יותר ומאורגנים יותר, בטוחים יותר. הדבר הכי חשוב לגבי תוכנית הליווי מהפרעת קשב להצלחה בחיים, הוא שמדובר בדרך מוכחת, כלומר, דרך שעבדה כבר על מאות של משפחות, ומוגש לכם באהבה ושמחה. אם אתם מתמודדים עם השפעות קשיי הקשב והריכוז של ילדיכם, אשר משפיעים על היום-יום שלו, על היום-יום של בני המשפחה האחרים, על השקט שלכם בעבודה, אם אתם רוצים לצאת בבוקר מהבית בזמן, רגועים, ולחזור הביתה בחיוך, ולא למלחמת עולם ומרוץ מטורף אינסופי, ואם אתם לעתים מרגישים חסרי אונים מול התגובות שלו, התסכול והתפרצויות הזעם, מול חוסר האונים שלו, ואתם רוצים לתת לו את המענה הנכון, לו ולכם, לאפשר לו לנהל את התגובות שלו, להיות מאורגן יותר, לחוות הצלחות, תוכנית הליווי האינטרנטית מהפרעת קשב להצלחה בחיים היא המקום עבורכם. למי התוכנית מתאימה? להורים מחויבים שרוצים לעזור לילדיהם לחיות חיים מלאים, להורים הרוצים לעזור לילדים ולא תמיד יודעים איך, להורים המחפשים פתרון מותאם אישית לילדם ולעצמם, שיאפשר לו ולהם להתמודד עם האתגר הקשב והריכוז שלו. להורים לילדים המתמודדים יום עם הכאב והתסכול, פחד, רגשות אשם, חוסר אונים. להורים שרוצים ללמוד איך להעצים את הילדים שלהם ולעודד אותם למחויבות שלהם, להישגים, לאחריות, ולחבר את הילדים שלהם למוטיבציה הפנימית שלהם להצלחה. אז מהי תוכנית הליווי מהפרעת קשב להצלחה בחיים? זוהי תוכנית ליווי אינטרנטית המלמדת צעד אחר צעד איך לנהל את הקשב והריכוז ולהצליח בחיים. התוכנית מתנהלת באתר פרטי וסגור ומורכבת מ9 שיעורים מוקלטים שנפתחים בכל שבוע, בהם תקבלו את הדרך שלנו צעד אחר צעד המסביר את מהות הקושי, הגורמים ומה ניתן לעשות עם כל קושי וקושי. כל שיעור מורכב עם מצגת וקובץ שמע, ולכל שיעור חוברת עבודה לתהליך אישי. כך שבכל שיעור תדעו לתת מענה לצורך, לקושי, לאתגר, עליו היה השיעור, ועד סוף התוכנית יהיה בידיכם ארגז כלים עשיר מעשי, איך לנהל את היום שלכם ושל ילד הקשב שלכם, ולהיות משפחה קשובה, מאושרת, מאורגנת ורגועה יותר. היתרון הגדול בתוכנית הליווי אשר כולה באתר פרטי וסגור, הוא שאת כל השיעורים תוכלו לראות בכל מקום, בארץ ובחול מהבית, לצפות בו כמה פעמים שתרצו. תוכלו לחזור אחורה אם משהו לא היה ברור, לעצור את ההקלטה, ליישם ולחזור לשיעור, כך שאנחנו בעצם איתכם לאורך כל הדרך. מתחת לכל שיעור תוכלו תמיד להשאיר את התגובות והשאלות שלכם, והצוות שלנו מתחייב לענות לכם עד 48 שעות מרגע ששלחתם את ההודעה, כך שמרגע הצטרפותכם לתוכנית ועד סיומה אנחנו מלווים אתכם צעד אחר צעד ומוודאים שאתם מיישמים ויוצרים מציאות אחרת. את הסילבוס המלא של התוכנית תוכלו למצוא במורד העמוד, תוכלו לקרוא מה הנושאים בכל שיעור ושיעור. אך בכל זאת אנחנו רוצים לתת לכם את ראשי הפרקים. בתוכנית נלמד איך לנהל את הזמן, למנוע דחיינות, להתארגן בזמן ללא מאבקי כוח ותסכול, איך להתארגן בבוקר ולצאת מהבית בזמן ורגועים, נבין מה גורם להתפרצויות הזעם והכעס של ילדך ושלך, ואיך להתמודד עמם, איך להחזיר את השקט למשפחה. כיצד תשחררו ילד לקוי למידה ומאותגר קשב וריכוז מהשפעתן של מחשבות שליליות? איך מתמודדים עם הקשיים החברתיים של הילדים ומאפשרים להם להיות שייכים ומוערכים? איך להגיב כשמשעמם להם וכשהם רוצים משהו? איך להתמודד עם הקושי בקבלת החלטות ופתרון בעיות
מה התפקיד שלכם ההורים? מה בידכם לעשות? מה באחריותכם? עכשיו אני יודעת מה עובר לכם בראש. לחלקכם, ניסינו כבר הכל. כולם מבטיחים הבטחות, אף אחד עוד לא מצא את מה שמתאים לילד שלי, נכון? לכן התוכנית בנויה כך שתוכלו אתם לבחור מתוך שלל האפשרויות והכלים את מה שהכי מתאים עבורכם, עבור המשפחה שלכם, עבור הילד שלכם. יהיו כלים שיתאימו ליום אחד ואחרים ליום אחר. היופי הוא שכל הכלים, כל הדרכים, כולם יהיו זמינים עבורכם. תתנסו, תתרגלו, וכך תוכלו גם לאמן את הילד שלכם. וארגז הכלים העשיר הוא שלכם בשבילם. מה עוד תקבלו בתוכנית? אנחנו יודעים שאתם עסוקים, שאתם במרוץ אינסופי בין הבית לעבודה, לחוגים, לשיעורים פרטיים, לטיפולים, לאימונים. לכן התוכנית כולה נגישה ויהיה לכם קל להבין וליישם. מתחת לוידאו הזה תוכלו גם לקרוא על הבונוסים המיוחדים ותקבלו מיד עם הצטרפותכם לתוכנית מהפרעת קשב להצלחה בחיים רשימה מפורטת, בונוסים באלפי שקלים שלכם במתנה. ועוד דבר חשוב לקראת סיום. משום שאני יודעת שתוכנית הליווי מהפרעת קשב להצלחה בחיים עובדת, מוכיחה את עצמה, ואנחנו עומדים מאחוריה ב100%. אנחנו נותנים לכם אחריות מלאה, שאומרת שאם מכל סיבה שהיא החלטתם בתום 14 יום מתחילת התוכנית שהיא לא בשבילכם, אמרו לנו וקבלו את כל כספכם בחזרה ללא כל שאלות, כך שבעצם אתם לא צריכים להחליט עכשיו. התחילו את התוכנית ורק אחר כך החליטו אם היא עבורכם. בואו נדבר על ההשקעה שלכם בתוכנית. ראשית, חשוב לנו לומר, התוכנית מהפרעת קשב להצלחה בחיים היא לא איזה תוכנית זולה וחובבנית, היא תוכנית ליווי אינטרנטית ליצירת ההווה והעתיד של הילד שלכם ברמה הגבוהה ביותר שניתן להשיג היום בישראל ואפילו בעולם כולו. ולכן התוכנית מהפרעת קשב להצלחה בחיים היא השקעה, אבל ההשקעה הטובה ביותר שתעשו עבור הילדים שלכם, המשפחה שלכם. איך אנחנו יודעים זאת? כי הדרך שנלמד אתכם בתוכנית שינתה את חיינו וחיי ילדינו, את חייהם של ילדי קשב והורים רבים, מילדים והורים מתוסכלים, מותשים, מיושים, חסרי אונים, לילדים והורים המנהלים את חייהם. ואנחנו לא אומרים את זה כדי להרשים אתכם, אלא כדי להראות לכם שזה אפשרי, גם כשחושבים שאין סיכוי, תמיד יש דרך נוספת, עוד נקודת מבט, עוד שינוי בהתנהלות, שהוא זה שיכול לפתוח את הדלת לחיים מוצלחים יותר. את הדרך ליצירת חיים שקטים, מאורגנים ומצליחים יותר, רכשנו במיטב כספנו, בעשרות שנים מאנשי מקצוע ומורים רבים, בתחומי החינוך, הקשב והריכוז, פסיכולוגיה, לקויות למידה, רפואה, משפחה, טיפול ואימון הוליסטי. למעשה, אנחנו מקפידים מדי שנה להמשיך ללמוד ולהתפתח, להיות מעודכנים במחקרים החדשים ביותר בתחום, כדי להביא לכם את הידע והכלים הטובים ביותר שיש בתחום. וכמובן שניסינו את כולם על עצמנו, בני משפחתנו, מתאמנים רבים. שיפרנו, דייקנו ופיתחנו כדי להגיש לכם את הכל בדרך המדויקת והעשירה ביותר שניתן. מתחת לוידאו הזה תוכלו גם לקרוא על ההשקעה שלכם בקורס. אך השבוע, לכבוד שבוע ההשקה המיוחד שלנו, ניתן להצטרף לקורס בהנחה משמעותית של 600 שקלים, ובנוסף לחלק את התשלום ל10 תשלומים נוחים. אז כל מה שאתם צריכים לעשות כדי להצטרף אלינו ולמאות הורים לחוויה שתשנה את חיי ילדיכם, חייכם וחיי משפחתכם, הוא להכניס את הפרטים שלכם, שם, אימייל וטלפון, בטופס שמופיע מתחת לוידאו הזה, וללחוץ על הכפתור האישור, וכאשר תעשו זאת, תעברו לעמוד התשלום המאובטח שלנו. תסיימו את הרשמתכם ותקבלו גישה מיידית לאתר התוכנית שלנו. שם אנחנו כבר מחכים לכם עם וידאו הפתיחה מיוחד ביותר. בואו נהפוך את השנה הקרובה שלכם ושל ילדיכם לשנת מפנה, שופעת אהבה, שמחה, ביטחון ושלווה. אנחנו מחכים לכם בצד השני. להתראות!